בית הספר הניסוי יהודה לוי בנתניה הוא בית ספר על אזורי הנותן מענה ל-150 תלמידים בעלי פיגור קל עד בינוני ואוטיסטים. בית הספר שלנו מאמין ביכולותיו של הילד להגיע לתפקוד יעיל ולאיכות חיים, ועל פי תפיסה זו הוא מפתח תוכניות מותאמות שמתוכן בעצם צמח הניסוי. בעזרת המחשב והמצלמה, התלמיד שלנו בעל הצרכים המיוחדים מצליח לעשות קפיצת מדרגה. רואים את השינוי. השינוי פשוט משמעותי. לדעתי הניסוי שדרג מאוד את בית הספר, את עבודת הצוות, שדרג את עבודת התלמידים. בבית הספר הניסוי יהודה הלוי בנתניה מתבצע ניסוי חדשני ופורץ דרך. הניסוי בא כמענה לקושי בו נתקלים תלמידי בית הספר מדי יום ביומו. תלמידים רבים לא מסוגלים ללמוד, לפתור בעיות ולהשתפר, אלא באמצעות תיווך שבא מבחוץ. תלמיד התכונה להכנת התה שלו, ממלא מים בקומקום, וממתין שהקומקום יכבה. ואז הוא רואה שהקומקום לא נכבה. למה אתה מחכה? למה אתה ממתין? הממתין שהקומקום יכבה. יכול ללמד ילד דבר באופן תיאורטי ולא יוצא מזה כלום, כי הוא לא מבין על מה מדובר. חוסר היכולת הזאת לעשות את התהליך הרפלקטיבי תקע אותם במרכאות ביכולת לזוז מן המקום הלא מתפקד אל המקום המתפקד והשואף לנורמטיביות. הניסוי ביהודה הלוי מבוסס על עיקרון השיקוף הרפלקטיבי. במהלך הניסוי מצולמים התלמידים בשגרת יומם. הצילום מאפשר להם לזהות מיומנויות שאינן משרתות אותם ולהגדיר את השינוי הרצוי עבורם. עם המצלמה הילדים פשוט מסתכלים על עצמם. במראה מאוד היה להם קשה להסתכל על עצמם. זה ילדים שלא כל כך מסתכלים על עצמם במראה. זה מעצים את הקבוצה בכלל וגם כל פרט באופן אישי. עוז, מה אתה עושה? אני עושה את הפרצוף. מחכה לך שהקומקום יכבה. התהליך הראשוני, אנחנו לא מגיבים, אנחנו נותנים לתלמידים להצטלם כמו שהם ידעו או כמו שהם יודעים. וכשאנחנו מדברים ומסבירים, זה לא חזק כמו שהם רואים את עצמם. מסעדה של יותר מדי ירוקה. מה אתה מציע לעשות? לסדר את הפינות. מצוין, אז אתה יכול ללכת לסדר את הפינות, זה הון נהדר.
ברגע שהוא ראה את עצמו וקבוצת השווים העירה לו, יורד לו הסימון.